יש לנו מקום לשיפורים, בשביל זה הבאנו לכם את שני הורוביץ, מאמנת מוסמכת להורים ולילדים, גם חברה את הספר ההורה שבחרתי להיות. בוקר טוב שני. בוקר, בוקר, מה שלומך? בסדר גמור, אני אהיה כנה, ואני אומר, בשבוע שעבר דיברנו, רק רגע, אני אסדר את הכיסא, דיברנו על כך שלשים גבולות לילדינו, עדיף לעשות את זה בקול רגוע, לא לצעוק, שאין צורך. זה לא בקול רגוע, זה ברגש הרגוע, ברגש הבטוח והמאמין, קיומים ועונשים, זה לא עובד, כאילו, יש גבול עד מתי שזה עובד. תדעת, זה רק מין בשביל תחושת עליונות של ההורה על הילד שלו אחרי שהוא לא עשה מה שהוא רוצה, אז ככה ההורה רוצה להחזיר קצת שליטה לידיים שלו, וזה לא עובד. אז קודם כל להרגיש בלב, רוגע, שלווה, נוחות, ואז מתוך הביטחון הזה להגיד את הדברים, ואז אין מצב שלא ישתפו פעולה בגלל שזה כזה, כאילו, זו בחירה שלהם. אין מצב שלא ישתפו פעולה. אוקיי, אין מצב. את חייבת לבוא פעם לבית שלי, זה כנראה בית אחר לגמרי. אבל למשל, השבוע, סליחה, לפני שאנחנו הולכים לנושא שבחרת לדבר עליו היום. כן. שעת השכבה. כן. הגיע הזמן ללכת לישון. כן. גם שם את זוכה לשיתוף פעולה מלא מצד ילדייך? אז גם דיברנו על זה בשבוע שעבר. נכון. אם אנחנו ההורים יכולים לדעת, להבין, להפנים שהשקט שלנו לא תלוי בשעת ההשכבה של הילדים שלנו. נכון, אבל את זוכרת אותנו בתור ילדים. לגמרי. תמיד יש תחושה לילדים שאחרי שהם הולכים לישון, הכל מתחיל. אז תני להם להתחיל. אז אפשר להגיד להם, אוקיי, זה הזמן ללכת לישון, ואת מתפנה לעיסוקים שלך, אם זה ספר, אם זה סרט שאת רוצה לראות, אם זה שיחה שאת רוצה לנהל עם הבעל שלך, או עם חברה, לא משנה מה. אז מכיוון שאת במין אנרגיה כזאת של זרימה, של נוחות, של ביטחון, את לא בהתנגדות, אז גם לא תקבלי התנגדות. אבל זה לא אומר שאת תלך לישון. מה זה? זה לא אומר שהילד ילך לישון. בסדר, אז את יודע, מה אתה עשית? תכריחי אותו לעצום עיניים, תחזיקי לו את האפפיים למטה. אבל הרופאים, כל אנשי המקצוע אומרים שילד צריך שעות שינה מספיקות. בסדר, בסדר, בסדר. אז זה נכון שצריך שעות שינה, אבל יש לך החלטה כאן לעשות. האם לקחת את כל האינפורמציה הזאת ולהילחם מזה, ולהילחם על זה, ולהתנגד לכל דבר אחר ממה שאת חושבת שנכון, או פשוט לדעת שכל הדברים הם בדיוק כמו שהם צריכים להיות, הכל בסדר, העולם לא מסתיים, כאילו אין דבר טרגי פה אם הוא ילך לישון היום ב-12 ולא ב-10, אבל כשאת מתנהלת מתוך הרוגע הזה ומתוך השלווה הזו, ואת אומרת עכשיו זה זמן ללכת לישון, לא תקבלי בעיתות חזרה. אבל כשאת בהתנגדות, אבל חייבים ללכת לישון, אבל עכשיו זה הזמן ללכת לישון, אבל עכשיו אמרתי ללכת לישון, אבל זה, אז תקבלי בעיתה חזרה. אז תרגיעי את עצמך קודם. קודם כל, את מוזמנת לבוא להרדים את הבנות שלי. הם ירדמו לאף ילד, לא צריך שירדימו אותם. יכולים להירדם לנו כשעייפים, אז הולכים לישון, אבל זה הכל, אני רוצה שתביני את העיקרון. הפרינציפ הוא שהכל נובע ומגיב לאנרגיה בה את נמצאת, בה אנחנו הרים נמצאים. ואם אנחנו באנרגיה של התנגדות ל, כאילו בשום פני ואופן, במין מלחמה כזאת, אז תקבלו מלחמה חזרה. אבל אם אתם נמצאים במין תחושה כזאת של הכל בסדר, את יודעת מי, זה state of mind כזה של אילו היה זה יומך האחרון עלי אדמות, עכשיו לא, אל תקחי את זה לטרגדיה של זה, תקחי את זה לדבר המקסים שבזה, שזה מין נותן לך לעשות כל דבר הכי משמעותי שיכול להיות כל רגע, כל שנייה, ואת לא נלחצת מהשטויות, כי כל רגע הוא משמעותי כל כך. כשאת נמצאת בסטייט אוף מיינד הזה, אז כל הדברים מתנהלים מתוך הרמוניה וזרימה ומשמעות וחשיבות ומהות, ולא מתוך להילחץ בגלל שהפרופסור, הפסיכולוג או המאמן הזה אמר משהו כזה. אז מה? אז אמר. אני מודה שאני מאמינה שמה שאתה משדר זה מה שאתה מקבל מהיקום. נכון. בואי נעבור נושא. טוב. כשילדיכם אומרים לכם משעמם לי, כולנו חווינו את זה. ועדיין חווים, כן. ועדיין חווים, בעיקר בחופש. כן. אז מה את רוצה לשאול אותי? איך להגיב לזה? איך להגיב, כן. אז אני אומרת, תראי, רוב ההורים, יש להם נטייה לקחת אחריות על מעשיהם של ילדיהם. כלומר, אז הילד אומר משעמם לי, ואז ההורה מפרש את זה לשני כיוונים. אני לא מרוצה. ההורה, נכון, כלומר, הילד שלי לא מרוצה, ואז האחריות שלי, כלומר, השירות שאני נותנת לא מספיק טוב. כן, בדיוק. בדיוק. והדרך השנייה לפרש את זה, שמשהו לא תקין עם הילד שלי, יש לו איזה בעיה, הוא לא בסדר. משהו מקולקל בו.
עכשיו, בגלל הפרשנות הזו, ישר ההורים מתגייסים לתוך איזושהי פעילות, בואי נעשה את זה, או מתעצבנים מזה. מתעצבנים מזה או כועסים, מה, אין לך מה לעשות, תקרא לך זה, תעשה את זה, תעשה את זה, בוא נלך שם, בוא נלך... ואני אומרת, לא. זה שהילד שלכם אומר, משעמם לי, הוא משתף אתכם ברגשות שלו. עכשיו יש לכם את הבחירה לעשות מזה עניין או לא לעשות מזה עניין. אתם מבינים, זה לא אחריות שלכם להסיק את הילד שלכם. יש לו דמיון ויצירתיות עד אין קץ. יש לו את כל היכולות שבעולם להסיק את עצמו. אם לא היו לך ילדים, לא היינו מדברות עכשיו, אבל בואי, ילד משועמם בא ואומר משעמם לי. תקשיבי, אם לא טיפלת בזה אליי, נקודתית, כן. את פשוט תתחילה לשעשוע שלו, כי כל רגע הוא ייגש משעמם לא, לי. לא, אז קרן, את מוזמנת אליי הביתה, ואת תראה איך אני מגיבה, אני תודה ששיתפת אותי מתוקה. אני בטוחה שעוד שנייה תמצאי לעצמך בדיוק את הדבר הנכון עבורך לעשות. ואז מה קורה? אז היא מוצאת. באמת? כן, כי אם את לא לוקחת אחריות לא לך, הילד לוקח את זה בחזרה אליו. הבעיה היא שהילד זורק לכם כדור ואתם לוקחים אותו, ואז נושאים אותו על כתפיכם וגביכם למשך 25 שנים הבאות. ואני אומרת, לא. מכיוון שבראש ובראשונה את מאמינה ביכולת ובמסוגלות של הילד שלך להסיק את עצמו בכל רגע ורגע, את מודעת ליצירתיות ולדמיון שלו, ושהוא יודע להסיק את עצמו יותר טוב משאת יכולה להסיק אותו. אנחנו לא אחראים, מתוך, כן. ואז, רגע שנייה, ואז את לא לוקחת את האחריות לידיים שלך, אז את תראי, כבמטה קסמים, הוא פתאום מוצא לעצמו דברים לעשות מאלף עד בית, ואין לי טלוויזיה בבית, מעולם הילדות שלי לא נולדו לתוך טלוויזיה, כבר יותר מעשור אין לנו טלוויזיה בבית. די, את לא אנושית שאני תזבי. אבל תקשיבי, מסכים הם כותלים את היצירתיות של הילד, הם כותלים, כי הילד כאילו מגיב, כל הזמן מגיב, הוא לא ממציא מתוך עצמו, הוא מוציא מתוך עצמו, אבל אני אומר, יש מקום לכל דבר, יש מקום לכל דבר. אז בגלל שהילדים הורגלו ככה, ואם ההורה אין לו כוח להסיק, בגלל שהוא לקח על עצמו את האחריות של להסיק, אז הוא, טוב, תראה טלוויזיה. אז אוקיי, ככה הורגלנו במשך שנים, אבל מה שהיה היה ולא רלוונטי, ומה שיהיה זה עכשיו. אז דבר ראשון, לא לפרש את זה זה האחריות שלי, לא לפרש את זה כהילד שלי לא בסדר, אלא פשוט לדעת לילדים שלכם יש יצירתיות ודמיון עד אין קץ, הם יודעים להסיק את עצמם. ועכשיו תבדקו, אם מתאים לכם לשחק איתו, תשחקו איתו. מתוך כיף, מתוך הנאה, מתוך בחירה, מתוך... כי עכשיו בא לי לעשות את זה, ואם לא, אז תתפנו לעיסוקים שלכם. אין חינוך טוב יותר מאשר דוגמה אישית, ואם את יודעת להסיק את עצמך, אני, את או כל הורי אחר יודע להסיק את עצמו. אני יודעת להסיק את עצמי, גם הילדות שלי יודעות להסיק אותי. ברור. אז את מראה להם, למשל, את לוקחת ספר ליד, את עושה איזושהי התעמלות, את שומעת מוזיקה, את מנגנת, את מציירת, את צובעת, לא משנה מה את עושה. אני רק ניגשת לפסנתר, הבנות שלי אחריי. אני לוקחת ספר ליד, את רואה כאילו הבנות לוקחות ספר ליד. אני רק מציירת, הבנות ישר מתיישבות ומציירות יחד. אני אומרת לכם, ההורים, אתם פשוט תתפנו לעיסוקים שלכם, תפסיקו להיכנס לתוך העניינים של הילדים שלכם, תנו להם מרחב חופש יצירתיות. אל תיקחו אחריות לא לכם, תעבירו אליהם בחזרה את הכדור, ואתם תראו איזה פריחה. מבחינת יצירתיות, מבחינת דמיון, מבחינת עיסוקים, מבחינת אופי, מבחינת הצלחות, אתם תחוו מהילדים שלכם. שני הורוביץ, חייבים לסיים, זה נשמע כמעט כמו מדע בדיוני, אבל אני מבטיחה לנסות את זה השבוע. טוב. תודה רבה לך. בבקשה, קרן.